שלום לכולם, שבוע טוב. אנחנו היום uh, מתחילים את הפעילות של החדר מסחר uh, הקולי וכרגע אנחנו שלחנו רק הזמנה אחת, שולחים רק הזמנה אחת, אבל באופן עקרוני, אופן החיבור הוא כדלקמן. זה המייל שאתם מקבלים, אתם תלחצו על הלינק או רג'יסטר או על הלינק. כל פעם, כל סשן, לינק חדש. כרגע בלי פסוורד, בלי סיסמאות. בפעם הראשונה... תידרשו להוריד תוכנה מסוימת, רק פעם אחת ויחידה, וכאשר תורידו אותה יופיע לכם, יופיע לכם כמין פרח כזה כמו ICQ בטולבר שלכם וזהו, פה זה נגמר. אז כאמור זה המייל שאנחנו שולחים, אחרי שלחצתם על הלינק, אנחנו רוצים שתזינו שם משתמש, זאת אומרת השם שלכם, ואת האימייל, אנחנו מבקשים באופן חד משמעי וברור, את השם האמיתי ואת האימייל האמיתי. כאלה שלא יזוהו, נצטרך לנתק מהחדר. אז אנא מכם. <coughs> אם תוכלו גם, נתקו אלמנטים צורכי תקשורת, מסנג'רים, ולא להעמיס את המחשב יותר מדי, על מנת שאיכות הכל תהיה אה, טובה דיו. תתחברו אלינו בסקייפ, תורידו סקייפ, אתם הולכים לסקייפ.com, תעשו דאונלוד למי שאין, ותתחברו אלינו. זה למטרות שאטים, למקר... למטרות תמיכה בלבד. המערכת עצמה, Ee, יודעת לשדר קול וצ'אטים אין בעיה, אבל למקרה שמישהו לא הצליח להתחבר ויש לו איזושהי בעיה, אז אנא מכם, תורידו תוכנת סקייפ ותוסיפו אותנו את אלבריה נקודה לכו פשוט לאנשי קשר, אוסיף איש קשר, אוסף איש קשר, תכתבו אלבריה ותאשרו אותנו. סקייפ, פה שם סקייפ אלבריה סיימתם, לקראת השעה היעודה תתחברו, תתחברו, ממש לקראת השעה היעודה, ואתם תראו שקופית, וכשאני אעלה לשידור נתחיל להראות, להראות לכם את המסך. עדה מכם, סיגרו מיקרופונים, סיגרו מיקרופונים, והצ'אט בעיקרון יהיה פתוח, אבל צריך לשנות לכם מות תצוגה. אז סבלנות, כרגע אני אראה את השאלות שלכם ולאט לאט נגדיר אתכם בצורה יותר עמוקה בתוך המערכת במהלך השבועיים, מי שבעזרת השם ימשיך איתנו. אז אנחנו נפגשים בחדר הקולי המעשי, תודה רבה לכם ובהצלחה.